כן, ראיתי. ספסל? נו, בטח, אבל... כן, ראיתי. אין בלתי גזום. זה לא יודע, לא נראה כנראה טוב. תמבין ככה שהפרקטים, אתה יודע, נשענים על הקיר. זה הכל. זה צריך להיות הכל מסודר. אני מראה לה הכל. זה שולחן, כן, ראיתי. זה אקליפטוס. טוב, יופי. כל עץ. כן. תודה. גם את ה... רגע. זה המדרגות. כן. וזה הפרקט, נכון? כן, זה פרקט. זה הטבעי או לא? איך? זה הטבעי? לא, זה אלמינציה. זה למינציה. אבל לא, תזיזו את זה מפה ושימו את הספסל פה על ידו. את הספסל על ידו? תזיז את הספסל. תומאס, מה עברי גבינה? Zii Thomas, mai vrei vina? Ia-l dă de lângă pilul ăla, să văd cum arăți lângă el. Dă-te mai jos să-ți fac o poză.